היה לי... לא היה לי כזה פשוט להתחתן. למה? כי אני ציפור. כן, אני... אפילו לא בקטע, אני בן אדם הכי מחויב. תמיד הייתי בן אדם סופר זוגי. אבל כאילו הטייטל הזה, שאני כאילו כבר לא ציפור. לא עוזב אותי, אולי האכזבה בפתח, אולי בהדבר האמיתי. אניה, שלום. שלום. איזה כיף שבאת. איזה כיף שבאתי. הייתי יודעת שזה ככה יפה כבר. הייתי נדחפת לעונה קודמת. ראש חודש טבת, או באכדית, בבבלית, המשמעות של טבת זה טביטו, וטביטו זה תקוע בבוץ. חשבתי שיהיה נעים להיפגש. לחרוש ביחד בבוץ. אם הייתי צריך לחרוש בבוץ, הייתי כנראה בוחר בך לחרוש איתך. נראה לי שאת עובדת קשה, נכון? כן. אז זהו, אז אנחנו נדבר על זה. השיטה כאן, אם עוד לא הבנת, זה שאנחנו מתחילים במטבח, אני מבשל לך משהו, ובזמן שהוא יהיה בתנור, את תשירי. זו העסקה. נשמע חלום. אז נתחיל במטבח. יאללה. בואי. ברוכה הבאה למטבח. תודה רבה. תודה שאת שהזמנת. פה. אז תראי, החזה בקר הזה כאן, והפילה בקר הזה. החזה יעטוף את הפילה, אבל ביניהם, במקום דוקסל הפטריות המפורסם של המנה הצרפתית הקלאסית, או הבריטית של ביף וולינגטון, אנחנו נקצוץ ביחד זיתים עם תפוזים, עם שום חורף אמיתי כזה, ואז את כל הסיפור הזה עוד נעטוף בבצק עלים, נעשה לו קישוט יפה ונכניס אותו לתנור. אני אתחיל בלקצוץ בצל, ואת תתחילי, ברשותך. כן, אז אמרתי לך כשנפגשנו הבוקר, שאם הייתי צריך לחתור בבוץ, אני חושב שהייתי שמח לחתור לידך. או אפילו מאחרייך. מה מהממת. נכון? אני לקחת את זה למקום טוב. זה מקום מעולה. את לא רק תמלאי את תפקידך, את תעשי את זה במסירות. וגם לא תרגישי שזה לא מגיע לי, זה קשה לי, זה אמור לבוא יותר בקלות. אני צודק קצת? תראה, התחושות האלה של לנסות להקל על עצמי, או לפשט דברים, זה באמת... זה משהו שקורה לי עכשיו, לא הכל צריך להיות התאבדותי. רגע, נגיד שלא נולדת פה. לא נולדתי פה. נולדת שם. נולדתי במוסקבה. במולדת הרחוקה. במולדת הרחוקה והקרה. ועלית בגיל 8, נכון? עליתי בגיל 8, נכון, בעלייה הגדולה של שנות ה-90, עם אבא ואמא שלי, שהיו אז ילדים, יותר צעירים ממני היום, נכון? לגמרי. יכולה לדמיין את זה? קודם כל, מאז שאני אימא, אז אני ליטרלי מדמיינת את זה. יכולה לדמיין לקחת את סשה עכשיו ולנסוע עם $700 למקום אחר? מטורף, מטורף, ותמיד אני מסתובבת בתחושה שכאילו אין לי מספיק מילים ומעשים להודות להורים שלי על אני חושב שעצם התנועה הזאת שהם עשו הם ודור שלם, 1.5 מיליון אנשים. נכון, אבל בסוף זה יורד לפרטי, כשאתה רואה שני אנשים שעזבו את חייהם, באמת, בלי כלום, בלי שום הבטחות, אנחנו גם מדברים על עידן אחר, 30 שנה אחורה, לא ידעת איפה אתה נוחת, זה לנחות נחיתה על הירח. והם עשו את זה. זה היה קצת לצאת מהבוץ. זה לגמרי היה לצאת מהבוץ, אבל זה להיכנס לתקופה מדברית, אפשר לומר. כן. זה קצת ללכת במדבר. אני חושב על הדור הזה שלנו, הדור 1.5, שמתעסק בסיפורים האישיים האלה, אבל של 1.5 מיליון איש שעשו את גל ההגירה היוצא הדופן הזה בתחילת שנות ה-90. מה שפעם היה זה מקור מבוכה, זה... מבוכה, לרגש נחיתות, ועכשיו פותחים את זה, נכון? פותחים את זה בענק, ופותחים את זה מתוך מקום של להיות שלם עם זה, של להיות גאה בזה. קודם כל עם השורשים. קודם כל מהשורשים, מהמקום שבאת אליו, ממה שאתה מביא איתך, מהתרבות שלך. אתה לא מחביא את זה יותר, אתה שם את זה בפרונט. את גדלת פה מגיל 8? אני מעולם לא הכבאתי את זה. אני מעולם לא הרגשתי שאני צריכה, אני תמיד עבדתי עם זה, לצד זה. אבל זה חלק שלך? זה מה שאני שואל. בטח. כן? בטח, בטח. וזה לא משהו שאני יכולה לקרוא לו בשם, זה קשור ל-DNA, לאיך שאני רואה דברים, לאיך שאני תופסת אותם, לחלק שלי בתוכם, לרמת המאמץ, התשוקה. חברים שלי שהם דתל"שים, דתיים לשעבר, אומרים, אני רוצה שהילד שלי יהיה דתל"ש, כלומר, אני רוצה שיהיה לו משהו ממה שאני עברתי. ואני חושב עכשיו על האופן שבו את מגדלת את סשה,
ועל האופן שבו נאמר בבית שלך התייחסו ללימודי הפסנתר שלך. הייתה לך מורה קפדנית רוסייה? לגמרי. לגמרי. שבגיל 5 לימדה אותי שאצבעות זה חיילים. ואז היית צריכה לשבת בבית ולהתאמן לפני שהולכים לשחק עם חברים. ואני רוצה להגיד לך שאבא שלי, שהוא באמת היה בבית חולים רוב הזמן, הוא רופא שעובד וזה, הוא היה יושב איתי כל יום שעה, הוא היה יושב לידי, וכשאני עזבתי את הפסנתר... באיזה גיל עזבת אותו? זהו, בגיל 16 כבר, די, לא היה עם מי לדבר. בגיל 16 די, זה 11 שנות לימוד פסנתר קפדני. אבל לא יכולתי כבר, כאילו, גם לא הייתי כבר טובה, הבנתי שזה לא, אני לא טובה שם, אני לא מנצנצת שם. אוקיי. וגם הבנתי במה אני כן ומה אני אוהבת יותר, אבל שברתי את ליבו של אבא שלי. אז, אתה יודע, זו שיחה שיש לי עם כמה חברים משותפים שלנו שהיו פעם מוזיקאים קלאסיקנים נאמר, ועברו אל המוזיקה הפופולרית או אל הרוק וכן הלאה. כן. ואין ספק שהחינוך הקלאסי שהם קיבלו, את יודעת, הוביל אותם למישן, זה מה שאמרת קודם, נכון? אמרת לנו, אתה חייב לעבור את התחנות האלה. נכון. את תוותרי לסשה על התחנות האלה? את תוותרי לסשה על הבוץ? מי שלא הלך בבוץ, לא יכול ללכת אחר כך. וואי, קשה לי, כי עוד רגע היא צריכה להתחיל ללמוד, היא בת 4.5, 5, המורה. אני מצעירה, כן, אני עוד לא... אבל אני מאמינה שאני אתעקש על דברים, כן. כי אני מאמינה בזה, ואני כבר עכשיו מלמדת אותה, מנסה להעביר לה מסרים שאם אנחנו רוצים משהו, אז אנחנו צריכים להשקיע בשבילו. זה מסרים שאני מחדירה לה גם בלי שאני... זה כנראה משהו שבא מתוכי. זה נראה נהדר. אני מוסיף לנו קצת קוניאק. וואו. ואתן לו רגע להתצרב היטב מכל הכיוונים. את שמת לב מה עשינו פה אגב בינתיים? זה כמה יפה. כמה יפה לנו. אנחנו עושים איזה שלב ביניים, אני עושה מין כזה. יש? רגע. ואז מה זה בצק? כל הדבר הזה עוד יהיה עטוף בבצק. כאן אני כמובן עושה סושי חזה בקר, זה נהוג אצלנו בעדה. אז התחלתי להגיד לך שהמקום שיש בו בוץ הוא מערכות יחסים. אגב, לא רק עם בני הזוג שלנו, בנות הזוג שלנו. ממש לא. עם החברות והחברים שלנו, עם ההורים. אנשים שאנחנו עובדים איתם. אנשים שאנחנו עובדים איתם. שותפים שלנו. ושם נדמה לי שיש מבחן קשה. כי לכאורה אתה אומר, את יודעת, אם אני התאמנתי או לא התאמנתי בפסנתר, זו אחריותי. כשיש מישהו מולי, כשהוא עושה לי משהו, כשהוא מאט אותי, כשהוא דוחף אותי חזרה, זה כבר לא אני צריך להתאמץ. אבל למה הוא לא מתאמץ? הדבר הזה, אני חושב שהוא מקום, שהוא המבחן הכי קשה שלנו. הכל מתחיל מזה. אז נגיד השיר הזה, שתכף תשאיר לי. כן. הכל עוד לפניי. נולד מרגע של... שאני עמוק בבוץ ואני אומרת, אבל זה אופטימי משם, או שזה כבר אחרי שיצא? מבינה מה אני שואל? אני מנסה להיזכר בדיוק באיזה נקודה כתבתי את זה. זה היה הרבה לפני שהילדה נולדה, שהייתי כזה כותבת בלילות. דותן, 5 ימים אחרי שהתחתנו, הוא נסע לי לעשות תואר שני באנגליה, בקיימברידג'. אז כאילו מצאתי את עצמי, כאילו שוב חיה החיים של רווקה. אוקיי. ובשנה הזאת ממש כתבתי עוד אלבום כזה. כל עוד לפניי דווקא הוא לא מגיע מתוך בוץ של יחסים. הוא דווקא כן מגיע מהיצירה, מאיזה עיסוק באמונה, בזה שהאמונה לא תשחק. ודווקא ברגע הזה כנראה שהייתי ברגע... שנתן לא היה... כן. יכול להיות שזה קשור גם לזה. לא היה לי כזה פשוט להתחתן. למה? כי אני ציפור. כן, אפילו לא בקטע, אני בן אדם הכי מחויב. תמיד הייתי בן אדם סופר זוגי. אבל כאילו הטייטל הזה, שאני כאילו כבר לא ציפור. שזה סופי. שזה סופי, שאני צריכה להתבגר. זה אפילו קשור באמת לאיש ולזה שאני הופכת להיות שהנשואה, אני
היה לי ביטחון מלא בבן זוג שלי. כן. לעזור לך? לא, תסתכלי, אני עושה את זה לבד. אתה עושה את זה מאוד יפה. אני רואה, אתה בבוץ עמוק, אתה בבוץ. אבל היה לי קשה, אמרתי לעצמי, וואי, זהו, אני כאילו הופכת להיות ילדה גדולה. מאוד קשה לי. גם היום יש לי שלבים כאלה. שאני אומרת, יואו, אני... שאת לא מאמינה שאת שם. הלם. יש את הדבר הזה שבאיזשהו שלב, השעון שלך נעצר. מספרים נהיים משהו... אני את החיים שלי חייתי. היה שנות ה-80, היה שנות ה-90, הגענו ל-2000, בברלי הילס 90, 210, הכל בסדר, וזה נגמר. עכשיו, אי אפשר להמשיך לספור עכשיו. לא, זהו. ואז פתאום אומרים, הבת שלי או הילדים אומרים, אתה לא מבין, אתה זקן וזה, אני לא מבין, זה היה אתמול. דרכו שלו, אני מתנחמת בזה שכולם בזה. התבגרות זה דבר מגניב אך מורכב. כן. מכל האספקטים שבעולם. גם אפרופו זוגיות, כן. לגמרי. חתכתי את הבצק הזה, אני לא צריך הרבה עוד קצת. איזה יופי. עוד קצת, זהו, נשים אותו ככה. אוי, שזה חתיך הוא. נסדר אותו. איזה יפיוף. פנימה. וכעת, מה שנותר לנו לעשות, הוא לטרוף איזו ביצה. בזמן שאת מורחת, בואו נדבר עוד מילה על השיר הזה. של הכל עוד לפניי, את עוד מזדהה איתו? בטח, מה זאת אומרת? אני זקוקה לו יותר מתמיד. כי דיברנו לפני רגע על זה שהגיל שלנו הוא קצת לאחור. להפך, לא, קודם כל, לא, להיות בת 40 זה מאוד סוויט ספוט. זה מקום מאוד, בטח, ברור. כי מצד אחד את כבר אחרי הסרטים והעניינים וזה. מצד שני, הכל עדיין בסדר במקום. ואת יכולה לעוף על עצמך, ופחות אכפת לך מה יגידו. שזה אולי, זה מקום טוב ממש. זה מקום טוב. זה אגיד לך שאני לא יודע על החיים, אני יודע שעכשיו במפגש הזה, הכל עוד לפנינו. זאת אומרת, את הולכת לשיר, לזה חיכיתי, וכשתסיימי, נשב ביחד ונטעם מה יצא. סגור. המתח בין האולי לבטח לא עוזב אותי, אולי האכזבה בפתח, אולי בהדבר האמיתי, אולי המתח בין שמש לירח מסובב אותי, וכל סיבוב לוקח עוד רגע שהיום איבדתי. אם אני יודעת שהכל עוד לפניי, שהכל עוד לפניי, כמו כשילדים, אז אני נרגעת, כי הכל עוד לפניי, כי הכל עוד לפניי, כמו כשלא יודעים. המתח ברגעי השקט לא יושב עליי, כי הוא סימן בדרך למשהו גדול קרב אליי, אולי אם אני יודעת שהכל עוד לפניי, שהכל עוד לפניי, כמו כשילדים, אז אני נרגעת, כי הכל עוד לפניי, כי הכל עוד לפניי, כמו כשלא יודעים.
במתח בין הניצן לפרח. אני רוצה להיות, כי שם אני זוהרת, ושם הכל עדיין יכול לקרות. אם אני יודעת שהכל עוד לפניי, שהכל עוד לפניי, כמו כשילדים, אז אני נרגעת, כי הכל עוד לפניי, כי הכל עוד לפניי, כמו כשלא יודעים. אם אני נוגעת איפה שעדיין רך, איפה שעדיין רך, כמו כשילדים, אז אני יודעת שהכל עוד לפניי, שהכל עוד לפניי, כמו כשנולדים. תודה רבה, תודה רבה. מנת הבוץ שלנו הגיעה. כן, קשה פה בבוץ, מה אני אגיד לך? ממש. זה נראה מצוין. בוא נראה אם זה גם טעים. חלבה. אני חושב כן. שבין הבוץ לאוויר הפתוח צריך להישאר במתח שבין הניצן לפרח. זו הנקודה. תודה רבה כל כך שבאת היום. איזה כיף שבאתי. תודה על האירוח. מזל שבאת. ועל השיחה ועל הכנות. את נהדרת ממש. תודה. כן, ברמה. אבל מצד שני אפשר ללכת לשנץ עכשיו. ממש.